וככה תיצרו כמעט כל אתר ותוכנה בקלות. אז גוגל השיקה לפני כמה ימים לא מעט דברים, ביניהם את הג'מיני 3 ששבר את כל השוק. בכדי להשתמש בו פרקטית, ניגש לעמוד AI Studio של גוגל, נלך לעמוד הפיתוח כאן, נבקש את מה שנרצה ליצור. לצורך הדוגמה, אני רוצה אתר או חנות e-commerce שיאפשר לי למכור רובוטים, אבל ברמה שלא תרד מהאתר של טסלה לדוגמה. אני ארכיב פרומפט אחד מסודר, שמדגיש בצורה קלילה ופשוטה על האתר, מבלי יותר מדי פרטים, וזאת התוצאה. אתר ברמה גבוהה ביותר, רק נשאר להוסיף סליקת אשראי אמיתית, ועוד כמה שפצורים ויש לכם אתר ששווה כמה אלפי שקלים. הנה לדוגמה עוד אתר שבניתי. פרומפט אחד והוא יצר לי דף נחיתה של מתכנת שמוכר את השירותים שלו בתחום התכנות. ג'מיני אפילו הפתיע ויצר בוט AI שיודע לתת עזרה במקום שירות לקוחות. והנה עוד דוגמה, קצת יותר מורכבת, אמנם לא פרומפט אחד, אבל יצרתי תוכנה שבעזרת כתיבת פרומפט היא תיצור לכם גרפיקות לסרטונים. בין אם אתם עורכי וידאו, יוצרי תוכן, אתם עכשיו יכולים ליצור גרפיקות בקליק. את הגרפיקות אני יכול לערוך, לשנות ולהעלות אפילו לעמוד הקהילה, כך שכל מי שמשתמש באתר הזה יכול להוריד מה שאחרים יצרו. את כל הפרומפטים שהשתמשתי בהם אני משאיר לכם כאן על הסרטון, אתם יכולים להעתיק וליצור בעצמכם. לעוד תכנים בסגנון, אתם מוזמנים לעקוב ולהשאיר תגובה על מה הייתם רוצים לדעת ליצור בעזרת בינה מלאכותית.